צריך לעשות עבודה על זה, יש לזה אפקט. בהחלט. אפילו יש לזה אפקט, בהחלט. למי מאיתנו ששכחו שחמאס פועל גם ביהודה ושומרון, קיבלנו הלילה תזכורת, צהל ושב"כ חיסלו מהאוויר חוליית חמאס וג'יהאד איסלאמי שהייתה בדרך לבצע פיגוע מתוך אותו מסגד שכבר טיפלנו בו בג'נין. הנה הכתבה שלנו. מי שחשבו שחמאס הוא רק ברצועת עזה ושכחו את האחיזה שלו ביהודה ושומרון, קיבלו אמש תזכורת. חוליית מחבלי חמאס מג'נין תכננה לבצע עוד פיגוע קטלני בישראל, ממש מאותו מסגד שבמבצע האחרון של צהל בג'נין נמצאו בו אינספור אמצעי חבלה. הלילה, בפעילות משותפת לצהל, הותקף התוואי התת-קרקעי במסגד אל אנסרי שבג'נין על ידי מסוק רב. מעין בונקר תת-קרקעי במסגד שימש את חוליית הג'יהאד והחמאס שתכננה לבצע פיגוע באופן מיידי. كانت الناس اغلبها نايمه ايش صاحي وايش كذا زي هيك ما سمعنا ولا شيء زي ما تقول ضوء بوجهنا وايش زي ما تقول انفجار قوي شديد هلعنا على المنطقه لقينا شباب زي ما تقول شيء مستشهد وايش اصابات واخذناهم على المستشفى والحمد لله رب العالمين والله انا نايم يعني وضاريتها مش بعيده عن الجامع يعني مترين ثلاثه صحينا على صوت انفجار ضخم ولا هو كل الكزاز وكل الشبابيك طاير كله علينا فطلعنا عاد مباشرة واللي هو بيقولوا الجامع انكسف אותה חוליה ביצעה כבר בעבר פיגועים. כוונת המחבלים הייתה לבצע פיגוע תופת בהשראת האירועים של שבת 7 באוקטובר. היעד שהותקף היה למעשה החמל של החוליה. החמל הותקף והחוליה חוסלה לפני שביצעה את זממה. כפירו! תזכורת לכולנו, חמאס נמצא לא רק בעזה, אלא גם ביהודה ושומרון, והוא לא עובד בנפרד מהג'יהאד האיסלאמי, כמו שניסו למכור לנו בשנים האחרונות. כן, רק... החזית השלישית, אחת. ברור היא שהוא... לא נפתחת, היא קיימת כן, כל הזמן. היא קיימת, אבל הם די משכו אותנו לשם, בשלב הקודם. עכשיו אולי הם יוצאים... הרושם שלי הוא ש... כוחות הביטחון, צהל, פועלים עכשיו בהרבה יותר נחישות וקשיחות. לא נותנים שום מרחב. הנה פה, מסוק רב, לא מסכנים חיילים, טיל לשם. זה בסדר, כי הורידו את הכפפות בעניין הזה. מטוס, מטוס, הורידו את הכפפות ופועלים כמו שצריך. אין ברירה, בגלל שצריך לעצור את זה לפני שזה כמובן יתפוצץ. חמל בתוך ג'נין, באותו מסגד שכבר פעלנו בו. אגב, זירה רביעית, כן, גם עזה, גם לבנון, גם סוריה וגם אש. ידיים, אני סופר כל הזמן עוד משהו ועוד משהו. כן, קייס. רק נגיד משפט, מבחינת חמאס זו הזירה האולטימטיבית שהייתה צריכה לבעור כבר אחרי שהחלה המתקפה, וכרגע... זה מאוד... אנחנו פה כל הזמן מדברים, חמאס בכלל לא רוצה לפעול מעזה, הוא רק מפעיל ביהודה ושומרון, מפעיל ביהודה ושומרון. אגב, גם היה שם, זה החוליה הזאת, זה חמאס וג'יהאד איסלאמי. משולבת. לכאורה שהם מסוכסכים ביניהם והם לא אחראים. איזה קריסה של חרטות שקורסות כאן אחת אחרי השנייה. הנוכחות של החמאס והג'יהאד בעזה היא דבר קיים, בגדה המערבית זה דבר קיים. ברור. ביהודה ושומרון. תראי את כל העניין של מסגד, שבסופו של דבר הוא סוג של חמל, ומוציאים ממנו את מה להוציא בשביל לעשות פיגוע המוני באיזה עיר ישראלית, בין אם בקרוב או ברחוק. כל המודוס אופרנדי הזה מלמד אותך שיש כאן בעצם ביהודה ושומרון, עדיין גרעין מאוד קשה של החמאס והג'יהאד האסלאמי. גם החמאס מקווה שמשם אפשר יהיה להבעיר אש. ישראל סוגרת את זה חזק. כמה מאות... מאות. מאות. אנחנו פה מדברים על... אותו פטנט כמו בעזה. במסגד, מתחת, עושים מתחת לאדמה חמל. אלה נחשבו לקומות בטוחים. צריך לזכור שעד לתחילת המלחמה הזאת, זה היה המקום שבו איראן ריכזה את כל המאמץ, כסף, הכוונה... כולל שיתופי פעולה לא רק בין החמאס לג'יהאד, גם גדודי חלל אל-אקצה וחבר'ה מהפתח, כולם שם עובדים ביחד עם כסף איראני והכוונה איראנית. טוב. ובינתיים פיקוד מרכז מצליח להחזיק את הגזרה הזאת בשליטה, מקווה שזה ימשיך ככה. ציפי חוטובלי, שגרירת ישראל באנגליה, התראיינה לרשת סקאי הבריטית, המראיינת התעקשה לאמת אותה רק עם המשבר ההומניטרי בעזה, חוטובלי באנגלית מאוד משובחת, לא נשארה חייבת והשיבה לה תשובות חד משמעויות. הנה. Are you a mother? Yes.
What would you think if your children would have been executed in front